הכוכבים שלי, כאן רואי בסקטור חדש, וסטטיק הבלן הוציאו שיר חדש. אני אגיד לכם את האמת, חיכיתי לראות מתי סטטיק ובנאל יעשו את השטאפ הראשון שלהם עם זמרים אחרים, כי בתכלס אין דרך יותר מובהקת כדי להכריז שהקריירה שלך בדעיכה. אבל הכל בסדר, כי השטאפ שלהם הוא עם פליטת ריאליטי ועם הרקדן שלהם. סתם. בעצם. סטטיק ובנאל הוציאו את יאסו ביחד עם עדן בן זקן, נוקיר לא ענתה לטלפון, ועם סטפן אמריקאי ספק ישראלי ספק צרפתי. בואנה, מה סטפן באמת? Let's get it! Let's get it! היידה, לשטאפ הראשון של סטטיק ובנאל, שהיה אמור להיות אך ורק עם עומר אדם, אם אתם רוצים להתקדם בחיים שלכם, קוראים יאסו. מה זה יאסו, אתם שואלים? פירוש המילה הוא קדימה לחיים, קריאת שמחה. שם טיפוסי ללאי טוב, אני מאודוס מאודוס מקווהוס שזהוס המצבוס. Let's get it! הם בחרו להתחיל את הקליפ במעין אימפריה יוונית כזאת, אבל וואלה, עין של קיסר אמיתי רואה שהכל פה לא סימטרי בהגזמה. אם תחשבו את המרחק של סגפוסימוס ימין למימולטו שמאל, תראו שאם אימא של העולם ביצה. למה אני כועס? זה לא בדמות. בתוון הישנה בסלוניקי, מקל תבורי, הפכת לחליל צד תבורי, אחד היפים. הבוזוקי מנגן את התקופה, איזה ערב מתבשל בו, תאמין לי. איך עדן מנסה לצאת טוויטי, אבל עדן של ההקלטות בלה את אבי ביטר. יש לך את זה ביותר לא מתאים להקלטה? יאסו! היי, וולקאם, אני פיקס פרייס פור יו. אהלן, אהלן, סטטיק. נכון תמיד שסטטיק נכנס לשיר הוא נשמע הבעלים של העולם? כל כך רואים שהוא כתב את השיר הזה ומרגישים שהוא היחיד שיודע פה מה לעשות. אבל למה אתה מתלבש כמו מטרידן מקצועי? ילדה, ילדה, רוצה לשיר איתי ועם עוד שתי בחורים טובים? עדן בן זקנו, סטפן לגאריס, סטטיקוס מקסימוס, בנאליוס, ג'ורדי, אחי, סגה פה. איזה גבר ג'ורדי, חינני, חינני. תני לי רגע פיצי, עד מתי את הלב שלי תריצי? עד האולימפוס! נותני לי, do you love me? אני חייב להודות שזאת פעם ראשונה מאז ברבי שאני שומע שיר של סטטיק ובנאל ואוהב אותו משמיעה ראשונה. זכרו מה אני אומר, להיט. למרות שזאת קצת בעיה בהתחשב בעבר של הצמד, יש מצב שהשיר הזה מתחיל בססון ויגמר באסון. מבולבלים? גם אנחנו. תמבלבל, לא מתנצל, הבחורה הכי יפה בכל ישראל, מלי וליוון, תלוי מי שואל, אחרי הכל ברור לך שקוראים לי בן אל, יא. יש לי ריבועים פה הרבה, יא. הביט הזה עושה לי, מה קרה פה עכשיו? אפשר בבקשה להתחתן עם האישה הזאת? איזה לילה הולך להיות, איזה לילה מחכה לי. אבאלה, ראיתם לאיזה זווית הראש להגיע? יו, מה הדיבור שלך כפרה? כמה טוב זה עושה לי כל הבום בום כבום בום, הוא זועק לשמיים, טברנה על שפת המים. איזה לילה מחכה לי, כמה טוב זה עושה לי כל הבום בום טקה בום בום, עוזו עד השמיים טברנה על שפת המים עם הבום בום טקה בום בום. או שהשיר הזה מספר על חנון שנכנס לפלקה בפעם הראשונה, או שזה שיר על פיגוע בבית של מוטי טקה. איך שהבוזוקי נותן דן, צ'יקי דן, צ'יקי דן, סוחב את התרבוקות על הגב, צ'ימי דן, רוקדת יווני אבל אחי היא מכאן, שילוב מסוכן, מסוכן זה עדיף. היידה, התחלנו! כזאת שאם אתה שם על הלשון זה חיי, שבא לך לאכול כל היום כמו חתי, פללה קצת האף לי עלה הסעיף, אין לי תחליף. סטטיקוס מקסימוס מפחיד, כמה אתה מוכשר. אני אראה לך עולמות, עלי לבגה זאת לראות, ושאלת השאלות, די נו, איזה לילה הולך להיות כאן. אפשר שכל השיר הזה יהיה רק החלק הזה בלופים כפול 729, בבקשה. האיש נוטף קריזמה. איזה לילה מחכה לי, כמה טוב זה עושה לי, המוטוריקה שלך אנמי, תשאירי כמו בהקלטות כואב לי. פסיכי. Do you love me? Do you ready? בום בום
boom boom, check a boom boom. It's your boy Steph Legar, and you know I'm in the room. I know I'm about to kill it. All I like to say is get it. Yeah, you know that we on top, so you gotta move, stop. עצרו הכל, עצרו הכל. החלק של סטפן רשמית, החלק הכי טוב בשיר הזה, נקודה פפר. אני שובר בצלחות, צועק עם יאסו. וכשאני על המגרש, סטפן כפסו. בוא הנחות של מיקרונו, שותה לי אוזו. ותחריף כמו טבסו. הלן ריקודי פורטנייט 2002. Yeah, drip swag. Yeah, drip swag. אוללה, אוללה, איזה לילה. על הבלגן, 2019, השטג התחלנו. איזה לילה מחכה לי. כמה טוב, כמה טוב. כל נכון, כל אחד לבד היה נשמע קשוח, אבל ביחד הם הפכו לטלטאביז, עושים חלטורה באילת 2004. I told you it's the best prize in all of Greece. סטטיק מחר קריזמה לסטפן בדוק. טוב, סיכום שיר, להעיף את עדן ובנאל ולהריץ את סטטיק ואת סטפנוס לראשות הממשלה. אם אתם שואלים אותי, ההרכב היה צריך להיות סטטיק, סטפנוס ועומר אדמוס. טוב, לענייננו, השיר נשמע בדיוק כמו טאקי טאקי, ונראה שהם גם לא באמת ניסו לברוח מזה בקליפ. אבל שלא תבינו אותי לא נכון, זה בדיוק מה שהקהל בישראל צריך וביקש. אז שפו ענק על ההשקעה, מי שמושך שם בחוטין. עוד משהו, כל עניין היוון, ספק מזרחית, לא מתיישב באמת טוב על השיר. לדעתי זה או להגזים עם המזרחית עד שזה יפה ולתת לבנאל ועדן לסלסל את הנשמה, או שפוצץ. נשמע טיפה מתאמץ מדי כדי לקנות את הקהל ששומע מזרחית. טוב, על מה השיר מדבר, אתם שואלים? אין לי מושג. הבוקר שמעתי אותו פעם ראשונה ואני עד עכשיו מנסה לפענח. אבל אל חשש, אולי נמצא את התשובה אצלכם. בואו נראה מה הספקתם להגיב ליאסו בשעות הראשונות מאז השחרור. בנאל, יא ילד כפות מסריח, כמה ירדת על נטע בכוכב הבא ועשית לה אדום כל שיר ובסוף היא זכתה, יא מסכן, בגללך כמעט לא שלחו אותה, יא נכשל מסריח. השמעתי את השיר הזה לטוקי שלי פעם ראשונה שהוא קילל אותי. כל המושפלים שאומרים דברים על סטטיק ובנאל, הייתם מתים להגיע לקצה האצבע שלהם, יא מנודים מסריחים מושפלים. חצי ראשון מזעזע, חצי שני פצצה. אם היית חכמים, הייתם חותכים את השתי דקות הראשונות. בנאל עושה את הקטע שלו יפה מאוד, וגם עדן, סטפן. מנסים לחכות את טאקי טאקי. לייק מי שמשחק ברול סטארס. בנאל נראה כמו מטרידן, סטטיק נראה כמו חמאסניק, ועדן נראית מוטרדת, ואני מצטער שאמרתי שסטפן בסדר. כולם התמסחרו. השמעתי את השיר הזה לדג שלי, עכשיו הוא סושי. וואו. פשוט יורדים ברמה, כמות האוטוטיון הזאת זהה לכמות הצפיות, וחבל, כי יש קרדיט לעדן בן זקן ליותר לא לשיר טוב. לדעתי האישית זה שיר באמת באמת טוב. יותר מזה אני אגיד לכם, לדעתי זה השיר הכי טוב שלהם מאז תודובון פפר כפול 729. השיר מקבל ממני 10 יעלומים מתוך 10 פלוס שובר לצלחות בסופר. לא באמת באמת לא מובן מאליו לשמוע שיר בפעם הראשונה ולאהוב אותו. סטטיק ובנאל אלופים. אז עד כאן הסרטון להיום. תכתבו לי כאן למטה בתגובות אם אתם אהבתם את השיר החדש או כן, והאם בא לכם פרודיה, קליפ מילולי לשיר החדש. אל תשכחו ללחוץ על הלייק אם אהבתם את הסרטון, וישר אחר כך על הסאב ועל הפעמון, הפעמון קריטי, כי התחלתי חודש של לייבים! תישארו יפים! פרינקפסים! All my friends are still talking about drugs, saying feels like heaven come and feel like us. All my friends are out drinking us dry, staying up till 7, still on a bus. I wanna taste the honey.